טוב, אז השבוע אנחנו מתחילים נושא חדש יחסית, זאת אומרת, קודם בלחוד גזלה, אבל אחרי שלושה שבועות ברצף שקצת הסתבכנו בתוך כענייני גזלה והמשמעויות שלהם, אנחנו בעצם מתחילים ואפילו די מסיימים שתי נושאים קצרים. הנושא הראשון זה דיני הראיות, שבאמת אני לא רוצה להיכנס אליו, אני רוצה לנצל אותו כקפיצה ליחס לביטוחים ובעיות של גזל שקשורים לביטוחים. והנושא השני, שהוא כאילו יותר מרכזי או יותר נרחיב עליו, זה הנושא של איך להשיב גזלה. שבאמת זה מתחלק לשלושה שלבים. אחד בכלל הנושא של להשיב גזלה ממקום של ספק. הנושא השני זה התקנה. לא לקבל מגזלן, ואז בעצם איפה היא מתקיימת. והנושא האחרון זה הנושא של גזלן של רבים. כשאני אומר ברקע כל הזמן אומר את השאלה, שאלות מעשיות, אם תפתחו כאן את הפשוט משפט הארץ, יש כאן כמה דוגמאות טובות לשאלות האלה, אבל כשאדם מתעורר לחזור בתשובה, כן, הוא לומד הלכות גזלה, מגלה שמשהו מסוים שהוא לא עשה לו בסדר, בדוגמה שפעם הוא דיווח לביטוח משהו אחד, באמת היה משהו אחר, וכן, כמו שנראה עוד מעט, או דוגמאות אחרות, אז זה מעורר אותנו לשאלה איפה, איך עושים את התיקון הזה. זאת אומרת, האם התיקון הוא... כן, יש תיקון אחד שבו נעשה בבית דין, שבה טובים בן אדם, וזה קשור למה להתחלה, זה קשור קצת למה שראינו עד עכשיו. תיקון שני זה כשאדם רוצה מעצמו, רוצה לחזור בתשובה, והתורה אומרת לו איך לחזור בתשובה, כתוב מפורש וישיב את הגזלה, וכמו שראינו בשינוי, אז שינוי יכול לייצר מציאות שמחזירים את החוב ולא את הגזלה, אבל בכל מקרה, השאלה איך עושים את זה פרקטית, כן? לפעמים זה לחברה שכבר לא קיימת, לפעמים זה לחברה בכלל, שזו שאלה שנעורר כאן קצת, ולפעמים זה למישהו לא ידוע, לפעמים זה משהו כללי, כן? אז זה בעצם כל הדברים האלו בתוכם. כשאני אומר, יש ברקע איזשהו מין תפיסה שהרבה פעמים אנשים אומרים, כן, אפשר אולי להחזיר את זה לצדקה, אז כן, הרי נדון גם בטענה הזאת. אז זה באמת החצי השני. אז כמו שאני... החלק הראשון, יש מקום היום ביהדות שדנים בראיות בגזלן? אז בוא, נתחיל עם דיני הראיות, כמו שאמרתי. אמרתי שאני לא מעריך בזה בדיוק בגלל השאלה של מתנה, לא בגלל שלא דנים בראיות, אלא בגלל שזה יותר בגלל שזה מאוד מסובך, וגם בגלל שאין ספק שהכללים קצת עובדים אחרת היום. אז נתחיל ככה, דיני הראיות בכלל אפשר לחלק אותם לשלוש סוגי ראיות. דיני הראיות, אתם יודעים מה התכוון, כן? ההוכחה שמישהו חייב משהו למישהו. שבדרך כלל זה מתחלק לשלוש. ההוכחה הכי מקובלת בשפה שלומדים גמרא ותורה והכל, מה היא? עדים. עדים. עכשיו שתי עדים זה מציאות די נדירה, כי אני זוכר שפעם שמעתי שיעור של רבו אשר וייס, שהוא תפקד כדיין די רציני וידוע, והוא ממש אמר שם כזה, אני לא יודע מתי, שמעתי את זה בערך לפני 8 שנים, בטח זה הוקלט איזה 8 שנים לפני, אבל אז הוא אמר משהו כמו 12 שנה או 20 שנה, אני דיין, ועוד לא היה פעם אחת שבאו אל עדים שהחלטתי אותו בשתי עדים. אז על אף שזו ההוכחה הכי טובה, זו הוכחה שכמעט לא מתממשת, גם בגלל הקשיים שקשורים לעדים, שקשורים לעדים קשרים, ולסיטואציה שהעדות נורא ברורה, ודאי בעולם הגזלה ועולמות כאלו, בוא נאמר הלבב יהיה עד אחד, כן, סיפרתי לכם על לפני איזה חודש היה איזה... הכרתי מישהו כן, באיזה קשר היינו באיזה מקום, ואז פתאום התקשרו אליו והיא הלכה. אז שבוע אחר כך פגשנו אותה, שאלנו אותה מה קרה, אז היא אמרה, התקשרו אליי שפרצו לי לאוטו. זה היה סיפור הזוי לחלוטין. זה קרה בבאר שבע, אז היא אמרה... סיפרתי את זה, כן. אז היא אמרה שפרצו לה לאוטו, ואיך גילו את זה? כי היה איזו כיתה של צלמים שהלכה לעשות שיעור באיך לצלם צילום אורבני, וכולם הסתכלו, כולם עמדו עם המצלמות, ותחת לאף שלהם היה גנבים שיפרצו לה לאוטו. קיצור, קיבלה את הגנבה הזאת ב-30 צילומים שונים, אפשר להיכנס לדיונים שלמים על הוכחה במצלמה או לא, אבל אני אומר, זה די מדהים, רוב הגנבים לא גונבים מול 30 מצלמות. אמנם אני חושב שאולי במציאות המודרנית יש הרבה מצלמות בכל מקום, כבר יותר מצוי שמצלמות תופסות גנבים, אבל אני אומר, עדים זה לא דבר הכי מצוי. האופציה השנייה, הרמה השנייה שהיא הרבה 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 מאוד מהדיונים בהלכות טוען וניתן, זה עולם השבועות, וזה קשור גם להשבועה שאנחנו פוגשים כאן, שבעצם מה היא עושה, זאת אומרת, באיזשהו מקום
יש את השבועות מהתורה, שיש שבועת מודה במקצת ושבועה כנגד עוד אחד, ויש המון שבועות דרבנן, שהם בעצם שבועת הסט, מה שנקרא, שבעולם שאחד תובע והשני מכחיש, אז מכניסים את השבועה כבירור. עכשיו, אין ספק שאם מסתכלים בספרות של חושן המשפט, כנראה שזה היה מאוד מרכזי בבירור הדיון. בימינו זה כמעט ולא מתקיים, משתי סיבות. א', כל יש לזה התפתחות היסטורית, איך לאט לאט דוחים השבועות. כאילו רואים, א', כל כבר בחז"ל יש ביקורת על השבועות, כן? הגמרא אומרת שמי שנשבע, אז כאילו, קיצור, יש גמרא בשבועות שמדברת על זה שזה בעייתי, סיטואציה שאדם צריך מקבל מנשבע במודה מקצת, יש לזה הרבה דיונים בראשונים, באחרונים, להבין מה בדיוק הבעיה בזה, מה זאת אומרת, מה אני השם שהבן אדם מולי רמאי? אבל חלק מהבעיה היא שאתה משביע רמאי, אז אם הוא רמאי, אז איך אתה יכול לסמוך עליו שהוא לא יישבע, ולמה היה לך עסקים איתם? אבל גם שם רואים שההגבלה הזאת היא מצומצמת לדינים שהם א' כל השבועת התורה בדרך כלל, וב' כל הדברים שהיה לך התעסקות איתם. כאן בגזל, מה אתה שם שבן אדם גזל לך? להגיד לך לא להישבע ולהוציא לך את האפשרות להוציא ממון על ידי שבועה, זה פגיעה במישהו שהוא לא עשה שום, כאילו שום דבר רע, למה לפגוע בו? ולכן זה באמת שאלה גדולה נתן להתבטל, אני דעתי, אין עדויות ממש ברורות שזה יתבטל. אז בואו נשים את זה על השולחן, זה לא יתבטל. בפועל, לא משביעים, אפשר למצוא עדויות במאה השנה האחרונה לכמה אמירות כאלה שאומרות שלא משביעים, אבל בפועל גם רואים שלא משביעים. וכאן אני חושב שיש השפעה קצת אחרת לזה שלא משביעים. פעם, אתם יודעים, גם בבית משפט היו משביעים עדים. כן, העד היה עולה לדוכן, היו משביעים אותו שאומר את האמת ורק את האמת וכו'. מתי שהוא ביטלו את זה, למה ביטלו את זה? א' כל כי אנשים נשבעו סתם, שמשקרים, נשבעים ובכל משקרים, וגם הייתה טענה שבעצם השבועה איום על העולם הדתי יותר. בסוף שבועה מה זה? זה איזושהי אמונה שיש מעליך מישהו, שהוא עומד מולו. זה לא משהו שבאמת לחברה הוא יכול, יש לו כוח. לחברה מה הכוח? אם יתפסו אותך או לא יתפסו אותך. זאת אומרת, העמידה של שבועה היא עמידה, וזה גם קשור מאוד לפסוקים, כן? כן, זה מאוד רואים בפסוקים שמשביעים אותו לפני, כן, מביא אותו לשער ומשביע אותו, כאילו זה תיאור של השבעה לפני אלוהים. אז כאילו יש בזה משהו שמאוד מתערר בחברה לא דתית, אפשר לומר, עדיין בתי דין היו צריכים להשפיע. בכל זאת רואים שזה דח, אני לא אכנס ספציפית למה, אבל אני בהמשך אולי אספר איזה סיפור ספציפית שמראה, עדיין שבועה היא מקום בעייתי, בשתי מרחבים. על כל זה מקום בעייתי, כי כשאתה מתעסק עם רמאים, הסיכוי שהשבועה היא הנקודה שבו הוא יפסיק לרמות, זה כבר קצת בעייתי. ודבר שני, השבועה היא בעייתית, כי לפעמים השבועה מגלה רק את מה שאתה יודע, ויכול להיות שאתה באמת יודע את זה, אבל באמת מסתבר שהסיפור הוא אחר. זאת אומרת, זה לא עדות, זה לא איזה ראייה מוכרחת, אלא רק חיזוק לטענה של אחד הצדדים, וזה עלול להיות בעייתי. הכלי השלישי של עולם הראיות שבדרך כלל קיים זה הודעת פי, שהוא לדעתי המשחק הגדול. כשאני אגיד את זה, זה לא בדיוק נכון, אבל מה הכוונה? זאת אומרת, בסוף אנשים טוענים, אדם אומר, אתה עשתה ככה, אומר, לא, נכון, או לא אמרת נכון, או שהוא חתום על שטר. ברוב הדיונים יש להם כלים פנימיים בעצם לברר מה קרה שם. התכתבויות, הודעות בתוך בית הדין, כן, באדם שמספר את הסיפור, השני אומר לו, זה לא היה ככה, אבל דברים אחרים הוא כן לא יודע. זאת אומרת, בסוף הטענות בין הצדדים יוצרות עולם די ברור. בסדר? לכן אני חושב שהודעת פיל זה בעצם המשחק היותר גדול, כשמשחק נוסף זה כמובן הראיות, שהראיות הן בדרך כלל כאילו תחת הטייטל של עדים. מה זה ראיות? זה שטרות שחתומים עליהן, זה ראיות נסיבתיות, ואז מתחיל לדון איזה ראיות נסיבתית רלוונטית, איזה לא. אבל באמת ככל שהראיה היא יותר חזקה ויותר מוכחת, אז היא יותר מתקרבת לעולם העדים. אז עדים ממש כשתי עדים לא מתקיימים, אבל ודאי ששטרות מגיעים לבתי עדים, ודאי כל דברים כאלה. בעולם הגזלה, אז הכוח שאנחנו פוגשים כאן, זה הכוח הזה של השבועה של הנגזל, שזה חידוש מיוחד. כן, המשנה אומרת ככה, המשנה בשבועות אומרת ככה, כל הנשבעים שבתורה נשבעים ולא משלמים. ואלו נשבעים ונוטלים, השכיר והנגזל והנכבל, ושכנגדו חשובת על השבועה, וכן וניאל פנקסה. בעצם מה אומרים? מדאורייתא העיקרון אומר ששבועה זה אמצעי לפתור. זאת אומרת, אדם לא נשבע כדי לחייב את השני לשלם, אלא השבועה זה אמצעי לחץ על בן אדם שחושדים בו שהוא חייב או משהו כזה, ואנחנו רוצים לוודא את זה ב-100%, אבל אנחנו לא יכולים לגרום לו להוציא ממון. מחכמים תקנו בעצם כמה שבועות
שבעצם יוצאות מציאות שהנשבע יש לו כוח להוציא מהשני את הממון. שזה השכיר, כן, שזה מציאות שבן אדם, כן, טוב, לא ניכנס לכל אחד ואחד, אבל זה בגדול מציאויות, או שהאדם מורה היתר, זאת אומרת שיש לו איזשהו ממשק עם, כן, השכיר זה הכוונה, בן אדם עובד אצל מישהו והוא מתעסק בדברים שלו, ואז הבן אדם אומר רק לה, מה קרה כאן? אז בגלל שהוא מתעסק עם הדברים יש יותר חשש, ועל עניין הזה אני כזה לא ניכנס באמת לכל השאר, בייחוד לא לכם ונהיה פנקסה שיש עליו הדיונים הכי ארוכים בכל שני משפט זה לכם ונהיה פנקסה הזה, השח הכי ארוך בכל שני משפט זה להסביר מה זה לכם ונהיה פנקסה. בכל מקרה, אני כזה כיצד, היו מעידים אותו שנכנס לביתו למשכנו, שלא ברשות, הוא אומר כלי נטלת, והוא אומר לא נטלתי, הרי זה נשבע ונוטל רבי. בסדר, נעזבו את רבי יהודה, בעצם את התקנה המקורית, או את הדין המקורי, שבעצם יש את העדים שנכנס למשכן, והבעלים אומרים, כן, הוא לא נכנס למשכן, הוא לקח את הכלים שלי, הוא סתם גנב, והוא אומר, לא, לא נטלתי, כאילו בעצם הוא מכחיש את כל הסיפור, ואז הבעלים יכולים להישבע וליטול. כן, אז באמת, הרמב״ם אומר שכל הדין הזה הוא דין כנס. כן, כנס כנסו רחמים לגזלנים, שיהיה נגזל נשבע על כל מה שיתון ונוטל מן הגזלן, והוא שיהיה זה מוחזק שגזלו בשני עדים. עכשיו אני אומר, אני לא אכנס כאן לכל הפירוטים, מי שראה ברוך השולחן כאן, יש דיונים שלמים במצבי ביניים, כן, כאן התיאור הבסיסי של המשנה, זה שהוא נכנס, ראו אותו יוצא עם ברוך השולחן כרך י' ג', הם יודעים מה הוא לקח. וכל הדיון הוא, סליחה, והם לא יודעים מה הוא לקח, ראו אותו לוקח ספר, והם לא יודעים מה הוא לקח, אבל ברור שהוא לקח חפץ, ויש עדות על זה, ואנחנו בעצם מבינים שבן אדם לא אמור להסתובב בבית שלך בלי רשות, ואז הבעלים יכולים להישבע מה הוא לקח, מה הבעיה של זה? שכמובן זה יכול להרחיב מאוד את הדין. כן, אני נראה את הדין הזה בשולחן ערוך, את הפרטים הבסיסיים שמופיעים בו. הנגזל, כיצד? ראו עדים שנכנס לתוך ביתו של חברו למשכנו שלא ברשות. ולא היה לו כלום תחת... סליחה, דילגתי לגמרה לכם, זה חסר לי כמה שם. הגמרה, נחזור ונתחיל עם הגמרה. נגזל כיצד, מקור ב', היו מעידין אותו שנכנס לביתו למשכנו. ועידין מה לא משכנו, כן, הגמרה שואלת, מה זאת אומרת, מה העידים האלו מבחינתנו רלוונטיים? מי לא אמר, ונחמן, אין דינקית נרגה בידי, ואמר, איזל ואיקטל הדיק לדפלוני, ויש לכך דקאטיק ושדי, לא אמרים לדיוק תלה. על מה, אבידין, יש דיגזים ולא אביד, החינם, דיגזים ולא אביד. כן? כאילו, זאת אומרת, מה העדים אומרים? הם אמרו, כן, הוא התעצבן, אמר, אני הולך למשכן אותו. מה הוא עשה? אנחנו לא יודעים. הרי אם היינו יודעים, היינו הולכים לפי העדים. למה אנחנו צריכים את כל השבועה הזאת? אז אומרים, מה זאת אומרת, במה זה שונה מאדם שלוקח גרזן ואומר, אני הולך להוריד את הדקל שהשכן שלי, הוא עצבן אותי, והדקל נפל. בכל זאת, הגמרא אומרת, אומר רב נחמן, נכון, זה רב נחמן? כן, רב נחמן, שאנחנו לא מאשימים אותו, זה, אנחנו צריכים לשאול שהוא באמת עשה את זה. למה? אנשים מגזימים. קורה שבן אדם צועק איזה משהו כזה, ולא עושה אחר כך את מה שהוא אמר. ולכן, מה זאת אומרת? זה שהוא אמר, זה לא אומר כלום. אז אומרים, איבה ומשכנו, כן? ראו אותו משכן. וליך זה מה עם משכנו? אז אם הם עדים, אז שיראו מהו משכן. מה... למה צריך כאן להכניס את עולם השבועה? אחי, אם יש עדים זה הכי קל. לא צריך להישבע כלום. אמר אחד הרבי יוחנן, בטענו כלים הניטלים תחת כנפיו. זאת אומרת, אומרים, הוא נכנס ויצא עם דברים מתחת לבגד, אנחנו לא יודעים מה הוא לקח. כאילו, הבעלים אומרים, כן, הוא לקח ממני, אבל אומרים, אבל לא ראינו מה, אז עכשיו מגיעה השבועה הזאת. עכשיו על זה בעצם התחילו הגבלות, אז רק רגע, לפי זה, כן, בן אדם יוכל לנצל את הגזלן ולקחת מה, להגיד מה שהוא רוצה, כן, בן אדם ייכנס אליו הביתה, ייקח ממנו 200 שקל בעצבים שהוא חייב לו, ואז הוא יתבע אותו עדין תורה, יישבע שהוא חייב לו, שהוא גנב יהלומים בשווי 10,000 שקל, ואכל אותה הגנב. אז כל אפשר להגיד, טוב, שיוכל אותה, אבל באמת רואים ש... שחילקו את זה למצב שאדם עמוד בזה או לא עמוד בזה, כן? עדיין לא רצו להרחיב את היתר, את התקנה הזאת של הגזלה לכל מצב, אלא באמת צריך שזה יהיה איזשהו... כן, זה לא, לא יודע אם זה חשד מוצק, כי החשד מוצק בא מהעדים, אבל שיהיה סבירות שזה באמת מה, מה שקרה שם. כן, זה, תראו איזה מופיע כאן בשולחן אור לקראת האמצע, איפה שהם קצת לפני הרמה כאן. אז הוא אומר, בכל אלו הנשבע, בעל הבית נשבע בנקיטת חפץ, נוטל כל מה שעיתון, והוא שיתננו דברים שהוא עמוד בהם. או שעמוד שמפקידים אצלו אותם דברים שטען, ויהיו אותם דברים שטען, דברים שאפשר שינטל תחת הכנפיים.
והרמ"א מוסיף ויש אומרים דבעיני נמי שטוען מידי דאוכל לנוח במקום שנכנס שם. זאת אומרת, בית דין יש להם משימה לברר על האפשרות שזה. חייב להגיד שבדידי אהוב זה בתור ילד, במשפחה שלי פעם נכנסו גנבים, ממש ליד החדר שאני ישנתי, לא התעוררנו, אני ואחי ישנו שם טוב, וגנבו משם המון דברים, ובמקרה באותו לילה באמת היה אצל ההורים שלי איזה מכשיר מאוד יקר של המועצה שהייתה שם, ובדרך כלל לא היה אצל ההורים שלי, אבל הגנבים לקחו את זה שהם ידעו שזה אצלהם, או אני לא יודע מאיזה סיבה. אז אני אומר, הדוגמה הזאת של עמוד בו, זה משהו שאני באמת לא יודע איך עושים את זה. זאת אומרת, כאילו, מה הגבולות של יכולת הידע, מה יש לאנשים בבית? היכולת ההבנה היא שצריך כאן איזושהי חקירה של מה שעמוד בו, כאילו, מה הבן אדם יכול להחזיק בבית. בכל מקרה, אני אומר, אני שם את זה בצד, כמו שאמרתי, היום פחות משביעים, גם גזלנים, בכלל, אני אומר, פחות משביעים, אז אני לא חושב שבית דין יבוא אליו מקרה סיטואציה בדיוק כזאת שיש שבועה. בדרך כלל מה שעושים זה שבית דין אומר לנסות לפשר ביניהם. אני אומר עוד פעם, יש בתי דין לדעתי שיגיעו גם למצב של שבועה, אבל רוב בתי הדין לא יבואו לשבועה. ולכן אני רוצה ללכת למקום אחר לחלוטין, וזה הנושא הזה של ביטוחים. כאילו ביטוחים, אם נזכרתי את הסיפור כשהייתי ילד, אז זו דוגמה טובה, כי הנה ההורים שלי היה את הגניבה, הלכו לחברת ביטוח, דיווחו מה נגנב. אז בעצם יש לנו היום, בימינו הביטוחים משחקים משחק מאוד חשוב, זה נכון שכאילו זה סוגריים גדולים, אבל אני לא כך יודעת איפה ידחוף אותם, אז זה טוב שיש לי איזושהי פרצה להיכנס אליה. בעצם מה זה ביטוח? אני אתחיל מהדבר עצמו, אני אגיד, בעצם יש לי שתי שאלות שאני רוצה לדון בהן. זה אלף כל, האם צריך לקחת מהביטוח רק מה שאפשר לקחת מגנבים, בדיני הראיות של תורה, או שהביטוח יוצר איזושהי הרחבה של המטריה, זאת אומרת, אפשר לקחת גם עם ראיות פחות חזקות. כן, לא ראיתי שחברות ביטוח משביעות. ביטוח זה כבר שונה, כי משלמים אותם. מה? ביטוח אתה משלם בעצם. כן, נכון, אבל גם בביטוח יש שאלה, זאת אומרת, אתה... יש שתי רמות של שאלה, כן? אני תראי לכם, זה נלפית חושן, הוא בכלל זה קרח ת', זה עוסק בכלל בירושות. הוא דן שם בביטוחי חיים, שאנשים מתים. אז הוא דן שם, מנסה לעשות חישוב כמה מהתורה האדם חייב במקרה של... שהוא פגע בשש דיני נפשות, ואז הוא אומר, רק רגע, ביטוחים זה סכומים הרבה יותר גדולים, אז השאלה היא בעצם, אנחנו בביטוחים עובדים בכללים אחרים, אז כמו שאתה אמרת, ברור שיש כאן איזשהו אפקט של חוזה. אבל השאלה עוד פעם, כמה להתרחב איתו? אז אני אומר, בעצם יש כאן שתי שאלות, ושתיהן פשוטות אגב, אבל צד שני, צערי הרב, אנשים ושתיהן מזלזלות, אז אני כן אספתי כאן איזשהו קצת מקורות על זה. השאלה הפשוטה, הראשונה זה באמת, השאלה, האם אני מוגבל בדיני הראיות של תורה כשאני בא לדון עם ביטוח, ואז בעצם, אם אני יודע שאין לי הראיות המספקות, אני לא יכול להשיג את זה ואין לי ברירה. והשאלה השנייה היא היותר חמורה, זה באמת האם מותר לעשות, לעגל פינות, לדווח דיווחים, כי בעצם יש כאן עסקאות. אז אני כבר סתם נתחיל עם מה זה ביטוח. כן, הסיפור של ההיסטוריה של הביטוח, אני לא יודע אם זה אגדה אורבנית שזה נכון או לא נכון, אבל זה ודאי משקף את הרעיון של ביטוח. אומרים, זה התחיל את הספנים הספרדים. שמה שקרה זה שהרבה ספינות היו טובות, ואז אמרו הספנים, מה יעשה? והיה אימורים. מה היו עושים הספנים? היו מאמרים נגד הספינה שלהם. כאילו, הספינה שלהם הייתה יוצאת אני לא יודע מה, מאפריקה לספרד, ואז היו את החצר של האימורים, היו אומרים, אני שם כסף, שתהיה ספינה שלי טובה, אני מרוויח ככה וככה. ובעצם ביטוח זה אימור נגד עצמך, זה גם נכון גם במציאות בימינו. כן, אדם משלם על ביטוח רכב, ביטוח מקיף, אני יודע, נגיד שבפרמיה של השנה, מעבר לחובה זה בערך 1,000-1,500 שקל, משלם את זה ככה 30-40 שנה, הוא בעצם מאמר נגד עצמו 40 שנה, אולי הוא ירוויח, אולי לא ירוויח. אסמכת. מה, של? של כל העלות. כן, אני אומר של אסמכת. כן, אז... יש היום חברות לאו-קוסט, ממש מזמין כל דבר בנפרד. כאילו, אני לא יודעת רק אם טיסה מודולרית, מה זה שאתה צריך. אחד מהאופציות שאתה יכול לעשות, זה שם סכום כסף מסוים לאיזה 20 דולר, ואם המטוס מאחר מעל שעה, אתה מקבל 200 דולר. כן. זה גם מימור נגד עצמך. זה בעצם, אני אומר, כל החברות ביטוח בעצם יושבות על איזשהו משחק כזה. אז אני אומר, אז כבר כמו שהעלית, יש כאן את הנושא הזה של האסמכתא שאפשר לדון בו. אבל דבר שני, יש כאן באמת איזשהו חוזה נפרד מכל העולם של הגניבות. אז באמת, אם גנבו לי, עכשיו אני יכול להגיד, טוב, הכל כאן משחק הימורים,
אני עכשיו מנסה להרוויח את כל הקופה, זה חוזה שיש ביני לבין, לבין הביטוח. מצד שני, דווקא זה אמור להכניס אותם למקום אחר, יש כעניין חוזי, זאת אומרת, יש תנאים לחוזה, ומה שאת עומדת לתנאים מומן, מה שלא עומד זה לא שלך, אסור לך לגעת. וזה באמת אולי קצת קשור לאיך אתה אומר. א' כל, הפוסקים כותבים שאין לזה אסמכתא, להפך יש הרבה פוסקים שממש מעללים את הביטוח. שאלה מעניינת, בעיניי זה עניין מחשבתי, זה, לא, זה עניין פילוסופיה כלכלית, זה לא עניין שאפשר לתת לו משקל הלכתי, אנחנו בעד ביטוח ולבטח כל דבר. כן, אני אתן את הדוגמה הקטנה, היום יש את הקרן, קרן יחד של ה... כן, זה, בעצם זה ביטוח. זה ביטוח חיים שמבוסס על איזשהו ביטוח חברתי כזה. בסדר, אתם יודעים על מה אני מדבר, כן? זה הביטוח, זה החברה הזאת ששוספת כמה שיותר אנשים, ואז כשאם יש משפחה שנפגעת, אז כאילו, והיא עומדת בקריטריונים, לוקחים מכולם עד 64 שקל לחודש, אם אני זוכר, פעם אחת, כאילו, כל פעם. ואז נותנים להם בעצם, מששים את המשפחה שנפגעה. עכשיו, אני בעד זה, זה לא שאני נגד, זה לא שאני בא להגיד כמה שנגדם, אבל צריך לשים לב, מתחת לדברים, מדובר כאן על ביטוח חיים. אני בעד זה כי זה ביטוח חיים חברתי, שמודד אנשים לעשות ביטוח חיים, שזה גם דבר טוב. גם אם הערך שזה, זה לא ההמצאה שבזה, אלא זה שזה מודד אנשים לא ליפול, זה גם דבר טוב. כן? אני לא חושב שזה צריך להיכנס לעולם הצדקה, כמו שמציירים את זה, זה צריך להיכנס למטריה הזאת של ביטוחים. ואם מסתכלים על זה ככה, זה סך הכל מנגנון נחמד, זה אני לא... אני חושב שהוא דרך טובה לעודד, באמת, אני זוכר, אני לא זוכר בדיוק איפה, אבל אני זוכר שמשה פיינשטיין יש לו מקום שמש כותב על זה שיש ערך גדול שיהיה ביטוחים, אז כאילו זה, זה לא דבר רע. כשאני אומר, מצד שני זה מעורר כאן איזושהי התלבטות, כשאני אומר, בעיניי עוד פעם, זה לא מקורות, תראו את המקורות, הכל נורא פשוט, אין באמת התלבטות. מצד שני, צערנו הרב, אנשים ככה מתייחסים לזה, ואולי זה נובע מהמקור האימורי שבדבר, זאת אומרת, יש מין תחושה, זה לא שאני לוקח ממישהו רכוש של מישהו, אני שנים משלם כדי לקבל את הזכות עכשיו להגיש את התביעה ואז משתוללים. דוגמה אחת שהבאתי כאן רק מהשאלה, זה לא באמת כזה חשוב, כן, דוגמה שבשוט משפט ארץ מישהו ילה, כן, אומר מישהי סיפרה שהיא הראשון שלה עליה בתוקף, והיא התחילה לעבוד את זה של שלה בתוקף ובום, עשתה תאונה. ואז הם הלכו לביטוח ואמרו שהבעל נהג, כן, היא משלם את הביטוח, היא משלם את הפרמיה, כאילו מרגישה לא בסדר, והמשחק הוא לטובתה כאילו, וכל הזאת, אני יודע, התשובה היא מאוד פשוטה, כן, צערנו מקובל לחשוש את חברת הביטוח מוטל רמות, אכן איזה כל יותר, ועם כל הצער איך נחזיר חברת הביטוח את הסכום. שם, הם דנים שם קצת בשאלה, האם לסוכן ביטוח מותר לוותר, והאם אפשר לשכנע אותו, אבל בגדול ברור שאסור לרמות ביטוחים. אני אגיד את זה בשפה, גם רבוי של וייס, אני זוכר שפעם שמעתי איזו הקלטה שלה שאומר, הוא אמר כזה, שואלים לפעמים על דין את המלכותא, ואז מעגלים פינות שם, ואז אנשים מעגלים פינות בחברת ביטוח, ובעצם בסוף גוזלים. זאת אומרת, אין בזה משהו אחר חוץ מגזל. בסוף שאתה אומר לחברת ביטוח, משהו לא מסתדר, ואתה רוצה, טוב, מה, אתה תפסיד אוטו גדול, מה זה חברת ביטוח? חברה גדולה? עדיין זה גזל לחלוטין, כל מה שלקחת עכשיו הוא לא שלך. עכשיו, לצערי נראה זה דברים מצויים, זה לא דבר כל כך נדיר. כן, נקריא את הפתחחו שאני נוגע קצת גם באסמכתא ומזכיר. קופצים עם חברת ביטוח, נראה שיש מקום לכן סברת, הגרמה שלא משנה, זה בהקשר שם שהוא דיבר על, על הפיצויים למישהו שהרג. כשאף כשההורג ישראל מותר לתבוע מחברת הביטוח, הופיעים עם חברת ביטוח שהם בעלות ישראל, שכן על דעת כן התחייבו. ועל דעת כן הם מקבלים דמי ביטוח, ומטעם זה נראה שמותר לתבוע כל סכום שהוא מסגרת חיובי החברה. זאת אומרת, הכללים לעבוד עם חברת ביטוח, זה כללי החוק והחברת ביטוח. לא מעניין אותנו כאן דיני הראיות או דיני החוב ההלכתי. ובאמת מה שקובע כאן זה חברת הביטוח. בהמשך הוא הולך לעלות את השאלה, אז רק אולי אפשר ללכת לבית משפט, אני אשאיר את זה עוד שנייה, רק אגיד את זה בשתי מילים מה שהוא אומר. הוא אומר ככה, כל סכום שהוא מסגרת חיובי החברה, אבל בלי שמדיני ישראל אין שום צד לחייבם, שהרי על דעת כאן משלמים די הביטוח. כן, והוא מפנה גם למקום אחר בפתחי חושן, שהוא אומר שאין אסמכתא, זה קשור למה שאתה העלית. כן, לכאורה, אני לא פתחתי שם, אני לא יודע מה הוא אומר, אבל אני מניח שחלק מההבנה שאין אסמכתא זה באמת במהות האסמכתא, כן? מה זה אסמכתא? אסמכתא זה ההבנה שאנשים עושים לפני עסקאות ונותנים תנאים מאוד דרקונים. מה הם דרקונים? אומרים למישהו, כן, כל רגע שאתה אחר, תשלם 500 שקל ליום, לא יודע מה. זה משהו כזה שלא הגיוני ואף אחד לא חושב שישלם את זה. זה נקרא אסמכתא, שאנשים בעצם סומכים את זה שזה לא מה שיקרה. ומה זאת, כשאדם משלם חברת ביטוח, כולם מבינים את הכללים של המשחק. כן, כולם מבינים שזה כן יכול לקרות, א' כל דברים בכל יום,
כל יום נתבעים כך וכך חברות ביטוח, ומשלמים על זה הרבה כסף כדי לתבוע, ולכן אני לא יודע מה הוא אמר שם, אבל זה באמת רחוק מהעולם של הסמכתא. אז אני לא יודע איך פותרים את זה בכל דיני הסמכתא, אבל בכל מקרה זה רחוק מזה. אגב, נראה פשוט שאסור לתבוע תביעה שיש בה שקר להפריז מסכום הפיצויים. כן, אומר הפעם, זה דבר פשוט, ואפילו בחברת ביטוח של גויים אין אורי צד לזה, שכן יש בזה משום גזל גויים שאסור לכולי אלמה, ונראה שאפילו יודע שהחברה לא תשלם את כל סכום התביעה. הוא מפריז את תביעה בשקר כדי שיגיע לפיצוי הולם לפי הבנתו, נראה שאסור. הוא כדי משמע גבי מוכס. זאת אומרת, זה כאן הוא אומר משהו נוסף, זאת אומרת, אני אגיד את זה קצת אחרת. אנחנו נדבר על זה כשנגיע לזכויות יוצרים, אבל לפעמים אפשר לומר, מה זאת אומרת, חברת ביטוח, אתה משחק את המשחק של בתי המשפט, המשחק החילוני, שהיה מקובל לעשות משחקים. ואז אומר לך, לא, גם במקום של בן אדם שהוא עושה איתך משחקים, לך אסור לעשות את זה, ואסור לרמות. אני אגיד משהו שאני קצת מסתרק, אני מסכים איתו, ברור שאסור לרמות חברת ביטוח, אני כן חושב שבעולם טוען וניתן, זאת אומרת, שאדם טוען טענה, ובן אדם עלול לתפוס אותו במילה, מותר לאדם להיזהר בלשונו, או אפילו רצוי שיזהר בלשונו, לא לתת ראיות לצד השני שהן לא נכונות. ולכן גם כשעושים תביעה בחברת ביטוח, כדי להתייעץ עם אנשים, מה נכון לא להכניס כאן לדיון. גם אם אתה יודע את זה, אם זה עלול להפיל אותך אחר כך במשהו לא רלוונטי, אז גם זה לא אומר שאני אומר, בסוף זה דיני אדם, בחשיבה של זה, זה חשיבה של עולם המשחק האנושי, ולכן לא אומר שמותר לרמות חסך לילה, וכן, אני אומר, אם ודאי לך שאתה לא זכאי, כמו אותה אישה שלא היה לה רישיון והפילה את זה על בעלה, ברור שזה אסור, אבל אני חושב שאם לדוגמה סתם, אני זוכר שפעם אחת יצא לי לצבוע חברת ביטוח רכוש, וזה היה איזה תאונה, ואז ראיתי את כל השאלות, ומישהו אמר לי, כאילו מי שהמוסך שם אמר לי, אל תענה על כל השאלות. אמרתי לו, לא, למה? הוא אומר, יש כאן שאלות בסוף מכשלות, אתה צריך גם להיות עם חכם עיניים בראשו. הוא אמר לי, נגיד זה וזה, הם רוצים, כאילו, לא אומר שמותר, אדם צריך למסור חברת ביטוח את כל הידע שלו כדי שהם ידפקו אותו. כן, אבל אדם מצד שני לא צריך, ודאי שאסור לו לרמות. כן, אני יודע, מותר לך להגיד, כן, א' כל מותר להגיד לא זוכר, כי הרבה פעמים לא זוכרים, אז לא צריך לתת להם משהו שאתה לא... שאתה באמת לא זוכר ואתה עלול ליפול להפיל את עצמך. אבל אני אומר, מצד שני צריך הרבה זהירות בזה, כי יש כאן גזל. זאת אומרת, זה כן צריך לעמוד מול העיניים. אבל עוד פעם, בעולם הטענות, אדם לא חייב לתת לשני את, את הטענות של השני. כן, אדם, אני אומר עוד פעם, אם אתה, שואלים אותך אם אתה נהגת, ואתה יודע שאם אתה נהגת זה לא בסדר, אז ברור שאסור לך לתבוע ואסור לך לבקש בכלל את הכסף. אבל אם שואלת לך שאלות, שאתה תתחילו לפרש, אולי אתה עשית משהו, לא יודע מה, אז זה כבר נראה לי מחוץ ל... זה כבר שייך לעולם המשפט שבאמת לראות איך הוא מתנהל וזה לא כאילו שחובה למסור חברות, כולם צדיקים. הם עורכי דין שמצליחים לדפוק גם אנשים מסכנים שהגיע להם. זה לא שכל מה שהחברות ביטוח עושות הן מצליחות, לוקחות רק את האמת, זה בסוף חלק מזה. ועוד נראה שאם אינו מתפשר חברת ביטוח על גודל הפיצול, ואי אפשר להוציא מהם קיים על ידי תביעה בערכות, מותר לו לתבוע. זה חידוש גדול. חייב להגיד שבמשפט ארץ, כל פעם כששואלים אותם את זה, ההנחיות שאומרים זה לנסות בכל זאת לתבוע על בית דין, וגם הוא כותב, ואף שאף אין צריך לקבל יותר בית דין, שכן על דעת כן התחייבו, ואף על פי שלגבי ישראל מישראל, יש אומרים שאין תנאים מועיל לדין בערכאות, נראה שבחברה שכל תקנותיה וזכויותיהם במבוטחים מבוססים על פי דיניים, מועיל תנאי כזה. זאת אומרת, הפרית רחות, אני כאן אומר חידוש גדול, עוד פעם, אנחנו לא מתעסקים בזה, אז קשה לי להסביר לכם למה זה חידוש גדול, אבל הוא בעצם אומר שבחברת ביטוח מותר לתבוע בבית משפט גם בלי ללכת ליותר מבית דין. זהו, אז לכן אמרתי שקשה להיכנס לזה. אתם יכולים להקשיב להקלטות של השיעורים שעברתי בסדרה הקודמת, אז התעסקתי בזה בהתחלה, וכל לפי ההלכה צריך ללכת לבית דין. וללכת לבית משפט זה בעייתי, בסדר? לא נקרא בית דין תורה. אז עכשיו אני אומר, בדרך כלל יש מה שנקרא היתר פנייה לערכאות, שהוא נובע ביסודו מדיני, כן, מדיני הדרכתא, מדיני אדם שהוא לא שומע, לא צאי דין, אבל אתם יכולים להקשיב לשירים שם, אני שם איתון טענה קצת יותר מורכבת, שבית משפט בישראל יש לו מעמד של ערכאות שבסוריה. זאת אומרת שיש לו סמכות לדון, אבל אסור למדינה לפנות אליו אם הוא יכול להוציא את זה בדין ישראל, אבל אתם מוזמנים להקשיב להקלטות שם. לא ייכנס לזה, אני אומר את זה בסוגריים. רק אני אגיד שהפתח חושן כאן כן טוען שאפשר לתבוע בערכאות חברות ביטוח, למרות שגם הוא אומר שכן עדיף עדיף לתבוע בדין תורה אם אפשר. מה? במפורש מופיע בתקנון שלהם שכל תביעה וכו' תהיה בבית משפט המחוזי הזה. אין לך מה לעשות.
אבל זה לך לעשות, אתה יכול לשכנע אותו, כן. אתה יכול להגיד, נמצא מראש לא כאלו, אבל תשאי לב שהוא לא נשען רק על זה שאין לך ברירה. הוא נשען גם קצת על איזושהי תובנה שאולי כאן התנאי הזה מועיל. כי אני חושב שהסיבה שהוא אומר את זה, זה גם בגלל הבעייתיות של דרך התנהלות הדיון. בגלל שהוא התיר שההתנהלות בדיון מול חברת ביטוח יהיה בכלים אזרחיים, ולא בכלים של חושן ומשפט של תורה, אז בעצם הוא הבין שיש כאן, או לפחות ככה רואים מהדברים שלו, כן? רואים שהוא אומר, למרות שתנאי כזה לא יהיה בין שני אנשים, זה כן יועיל כאן, בגלל שזה מבוסס על פי דינים. אני לא אכנס לזה, עוד פעם, זו סוגיה מורכבת, אני יכול להגיד שיש הרבה שמנחים שתמיד להשתדל כן, ואגב, יש חברות ביטוח שדנות גם בדיני תורה, ראיתי כמה דיני תורה כאלה, אתם מזמנים לחפש באתר דין תורה, אני חושב מקרה אחד כזה, אני זוכר באיזה חברת השכרה של רכב, אבל בבית דין בצפת, זה היה לפני איזה 10 שנים, 8 שנים. בכל מקרה, זה לא שזה לא קיים, אבל תשימו לב שהפתחי חושן עצמו רואה כאן שיותר יותר רחב, ועוד פעם זה הבנה שהמטריה הזאת שחברת ביטוח מרחיבה את עולם הראיות כאן למקום רחב מאוד. ואני אומר, לצד זה כמובן ההבנה שיש איסור גמור לגזל, אני לא אקרא אתכם את הנשמת אברהם, הנשמת אברהם זה ספר על דיני רפואה והלכה, אז הוא מביא עדות גם מרפזן נוירבר, גם מרב אליושיב, כולם ברור שאסור לרמות ולעונות חברת ביטוח. אני הולך, זה יחבר אותם כבר לנושא הבא, באמת שאני יודעתי גם לרמות חברת ביטוח עוד יותר לסבך את הסיפור של להשיב, או חברה בכלל. כן, ובעצם עכשיו נעבור לסגיאלטי של חזרה בתשובה מגזן. אני אומר, עוד פעם לא הרחתי, תסתכלו ברוך השולחן פרטים שונים של דיני שבת גזן, אני אומר, זה לא דבר מצוי, אבל לעניין חברת ביטוח, א' כל, אפשר ללכת עם חברות, לעבוד עם חברות ביטוח, ולמרות שזה לפי כללי ראיות אחרים, כי זה בעצם סוג של חוזה שאנחנו מקבלים אותו, שהוא תקף על פי הלכה, לפחות בבסיסו. ודבר שני, לכיוון השני, אנחנו כן חלים כאן כל אסור הגזל, ואסור לרמות, ואין שום מקום ליתר. מה שהתחלתי להגיד קודם זה שזוכר שמעתי פעם ציטוט שהרב אשר וייס, שהוא אמר, אנשים נוטים להגיד, טוב, מותר לרמות המדינה בדין הדמלכות, אנחנו נדבר על זה למה זה לא נכון, אבל נגיד שאנשים אומרים את זה, ואז הם אומרים את זה טוב גם בחברות, ואז גם לחברים שלהם. בקיצור, הרמות פוסעת כל הזמן. בסוף, יש כאן הרבה כסף, כן, תחשבו על אותה משפחה שהאישה נהגה ובדם הפרע אין לה רישיון. כן, מסכנה, שילמה את הכסף, הכל בסדר, ידם טוב, אבל פתאום זה כל האוטו, כמחיר של האוטו זה, כן, זה, לא יודע, זה אוטו היה להם, אבל יכול להיות בין 20,000 ל-200,000 שקל. שהם הולכים להפסיד עכשיו בגלל השטות הקטנה הזאת. אבל לא, זה עולם הגזל, שאדם ידע שזה לא שלך, אז אתה לא גונב, וזה נגמר. טוב, אז עכשיו נעבור לנושא של השבת הגזלה. טוב, המשנה ביבמות, אני לא אקרא את ההתחלה, כי זה תבנית קבועה, סתם רוצה להראות לכם, זה תבנית קבועה, אבל הקטע האחרון במשנה שם, בפרק תדוע משנה זין, גזל אחד מ5 ואין יודע מאיזה גזל, כל אחד אומר אותי גזל, מניח גזלה ביניהם ומסתלק, דבר רבי טרפה. רבי עקיבא אומר אין זו דרך מציאותו, אין זו דרך מוציאתו מידי עבירה, עד שישלם גזלה לכל אחד ואחד. בעצם יש כאן מחלוקת הנאים, מה קורה אם אינם לא יודע למי להחזיר? למה אמרתי זה מחבר אותנו מהדין הקודם? כי באמת דיני חברות, לא מצאתי מי שדן בזה, אבל זה תפס אותי משאלה. כן, בכלל היחס לחברות בהלכה, זו שאלה גם, אני אומר, הערת שוליים שצריך להרחיב בה, האם חברה זו אישיות עצמאית וכו', ומה הנפקמיות הזה? אחד הבעיות לעולם הגזלה זה אולי למי אתה צריך להחזיר. כן, תחשבו, אדם גזל מחברה שהבעלים שלה היו אלו ואלו, עברו שנתיים, התחלפו הבעלים כי המניות נסחרות, ובעצם אתה צריך להחזיר את זה למישהו אחר. אז יש כאן איזה משהו שמחמיר את חובת החזרה, אבל אני אומר זה סתם ככה כדי לחבר בין הדינים. בכל מקרה, יש כאן את השאלה מה לעשות כשבן אדם לא יודע למי להחזיר, ואני אומר, התופעה הזאת היא מצויה בכל מיני סיטואציות של גזל, לא שאדם, לא יודע, זוכר שהוא אחרי שנים נזכר ושהוא עשה משהו לא בסדר באיזה מלון, והוא לא יודע איזה מלון ולא יודע מאיפה, או לבן אדם לחברו, או כל מיני סיטואציות כאלו. ואחרות, לקח איזה חפץ מאיזה מקום שהרבה אנשים הסתובבו בו, הוא לא יודע של מי החפץ הזה, והוא צריך להחזיר את זה. אז בעצם, לשיטת רבי טרפון, יש כאן דיני ממונות קלאסיים, שמוצאים מחברו עליו הראייה, אתה לא צריך, אתה יודע שלקחת אחד, וזהו, תלך, אתה לא צריך להתעסק עם זה,
שזה יחזור לבעלים שלו. אני חייב להגיד שרבי עקיבא אפשר להבין אותו כדין מהותי או ככנס. מה זה כדין מהותי? הרי מדין מה אדם מחזיר עכשיו את הגזלה? מהחיוב של התורה, והשיב את הגזלה אשר גזל. זאת אומרת, אם אתה שמת את זה באמצע ובן אדם קיבל רק חצי, אז לא החזרת את הגזלה. ולכן אני אומר, זה מתחבר לביטוי שלו, אין זאת דרך מוציאתו מידי עבירה. זאת אומרת, אדם לא הגיע למצב של, של השבת הגזלה, ולכן אתה לא יודע, אתה צריך להתחיל לרדוף אחרי האנשים עד שתמצא, גם אם תצטרך לתת חמש שתים לחמישה אנשים שונים, אתה תצטרך לעשות את זה. הרמב״ם רואים שהוא הבין את זה, מצד אחד הרמב״ם פוסק כמו רבי עקיבא, גוזל אחד מחמישה ואני יודע מי הוא הנגזל, וכל אחד ואחד מהם טובה ואומר, לי גזלת, אבל פי שאין שם עדים שגזל, הרי כל אחד ואחד מהם נשבע שזה גזלו, הוא משלם גזלה כל אחד ואחד. א' כל שימו לב שהרמב״ם מוסיף כאן את השבועה, כן? ואף דבר זה כנס הוא שכנסו אותו חמית, נשבה עבירה וגזל, אבל דין תורה אינו חייב לשלם מספק. אז כאילו הרמב״ם מבין, מצד אחד פוסק כמו רבי עקיבא, מצד שני הוא מבין שזה תקנה. שמדאורייתא בעצם יש כאן כללי ממונות רגילים, דיני ספק, ומכיוון שלא מוציאים ממון מספק, אז הבן אדם לא חייב מספק להוציא עוד כסף ועוד כסף ועוד כסף. את מה שהוא גזל, הוא כן צריך להוציא מיד שלו. בכל מקרה, אבל מדרבנן אנחנו כן מחייבים את זה. שימו לב שהרמב״ם ברגע שהוא מוסיף כאן את השבועה, זה קצת מקשה על האנשים בצד השני. אגב, מה זה רשעים? אם גנבת מחמישה אנשים, איך הם ישבעו? איך חמישה אנשים ישבעו שלקחת? לפי רבי עקיבא, אפשר להבין את זה בטענות שמא, אפשר להבין את זה בשביל מישהו שיקר. מה? אני אומר, אם החמישה משקרים, אני אומר מישהו. נכון, מישהו מהם משקר. אלא אם כן, לא טוב, יש להם בסדר, נכון. זו סיטואציה באמת בעייתית. באמת, אם ראיתם ברוך השולחן, הוא באמת עושה חלוקה בין טענות בריא לטענות שמא. באמת אומר שכל הסיטואציה הזאת זה כשהם טוענים טענות בריא. זאת אומרת, הוא גונב את העת, חמישה אנשים קופצים ואומרים, זה העת שלי. זה לא הסיטואציה כמו שתיארתי קודם של חברה, התחלפו ואתה לא יודע מי גנבת, תתחיל לחלק לכולם מתים עד שתגיע לבן אדם שגנבת. זו סיטואציה שבו אנשים באמת טוענים שזה שלך. וכל זה נולד עוד פעם מההבנה שיש כאן שבועה וחיוב. מצד שני, הוא כותב אורך השולחן כאן שאם זה טענות שמה, אז הוא לא חייב להחזיר מהכנס הזה, אבל לצאת ידי שמיים חייב להחזיר. עכשיו, אני דעתי לצאת ידי שמיים, זה פחות או יותר מקבילה לביטוי של רבי עקיבא. זאת אומרת, מה זה לצאת ידי שמיים? שאדם, יש חיובים שאומרים, אדם, טוב, אתה פטור, כי אנחנו בית דין, לצאת בידי אדם, לא יכולים להגיע לבירור האמיתי, ואנחנו לא יכולים לקחת לך מהיד ולהעביר את זה למישהו אחר, אבל עדיין לצאת ידי שמיים, אתה חייב. זאת אומרת, אתה רוצה להקים וישיב את הגזלה, אתה צריך לעשות את זה גם אם, גם בטענות שמא. ולכן, במקרה כזה, ולכן זה בעצם כן מחזיר אותנו לזה שבכל סיטואציה שאתה לא יודע, אתה צריך להתחיל לחלק עתים לכל מי שאתה רואה, או משהו כזה. בסדר? אז לא לכל מי שאתה רואה, לכל מי שרלוונטי. גדלת בישיבה, יש 30-100 תלמידים, אז 100 עתים, לא 5,000. בסדר, אבל בכל מקרה, וגם כאן יש צד שני, ועוד שנדבר עליו, על האם ראוי שיקחו איך את זה, כן? האם שיכולים, הרי פתרון הכי טוב בכל דבר זה אם אפשר גם למחול, ואם בן אדם לא יודע שגזלו ממנו, והוא רוצה, בעיניי בא אליו בן אדם שרוצה לחזור בתשובה, אז הוא יכול למחול לו ולהתקדם על. אבל זה צריך גם שזה יהיה תהליך ברור, שזה יקרה. זה לא קורה מעצמו. אני רק אגע בשאלה בכלל מה כמו מי ההלכה. בשולחן ערוך והרמב״ם שראינו, ורוך השולחן הביא את זה, ברור שההלכה היא כמו רבי עקיבא. אלא מה, השח אומר לא, למה לא? כי הרזה מביא, חולק על הריש שזה הלכה כרבי טרפון, והשח מעריך, לא הבאתי לכם את השח כאן, אבל רוך השולחן גם מביא אותו. יכול לקרוא מה המהלך שלו, זה שהוא, זה שהרזה פוסק כמו רבי טרפון, והשח, וזה כלל, וזה עולם שלם שגם כאן בהרבה וכל שנים יש פה שכדאי להכיר, אומר, אפשר, הגזלן יכול להגיד קימלי כמו הרבי טרפון, ואני לא צריך להביא לכולם. כן, מה זה קימלי? קימלי זה עיקרון שהשח מאוד מאוד פיתח, וסיבך מאוד את כל ספר וכל שנים יש פה. אתם מכירים את המושג הזה? קימלי מה הכוונה? אומרים ככה, יש כלל בדיני ממונות שמוצאים מחברו עליו הראיה. אתה צריך להביא ראיה שאני חייב לך.
עכשיו, כשיש מחלוקת הפוסקים, מה אתה צריך להביא ראייה? שלחה כרבי טרף, כרבי עקיבא, נכון? בסדר, הגענו לסיטואציה בדיוק כמו המשנה. אבל הראייה שאתה מוציא, צריך להביא שהלכה כרבי עקיבא. ואז אומר השח, זה מתחיל עם הרי בלב, זה השח מאוד פיתח את זה, זה שבכל עולם הממונות, וזה מה שאמרתי לכם קודם, האם יש חלוקה בין ספרדים לאשכנזים, זה מטשטש מאוד החלוקה, למה? כי כל פעם כשבאים להוציא, צריך לשאול את השאלה, האם הגנב או הנתבע באיזושהי סיטואציה, יכול להגיד, אני לא מוציא, כי יש את הדעה הזאת, אני תוכיח שהלכה לא כמו הדעה הזאת. כן, מה הבעיה בגישה הזאת כמובן? כן, א' כל, היא הופכת את ההלכה למצב שבו כל הזמן הולכים לפי מה שנוח לך. בעצם הם לא יכולים להוציא ממון מאף אחד. כן, זה ביקורת שאמר שלום, הוא אומר, איזה סוגיה אין במחלוקת. כן, איפה מצאת משהו שלא נחלקו עליו אנשים? אם תמצא לי חד כזה, אז תמיד הגדקים לי וגמרנו. ובאמת, אני אומר, השח מאוד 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 פיתח את קיבלי, ואומר אותו בלי סוף כל מהלך השולחן ערוך. אבל באמת, באמת, אני אומר, אני אעשה את זה כסוגריים, מה שרואים זה שהשח סובר כמו הדעות שהוא מביא. כן, זה לא שמביא קיבלי סתם. אלא מה הוא אומר, המתודה שלו בכלל, זה כל פעם כשהשולחן ערוך מתעלם מאיזו שיטה גדולה בראשונים, אז הוא מנסה להוכיח שהמון ראשונים אמרו ככה, ואז בסוף הוא מסיים, ואפשר לומר קיבלי כדעה הזאת. עכשיו אני אגיד, ארוך השולחן חולק על השח כאן, אומר אי אפשר להגיד קיבלי, הרגע איך אתה יכול, אם יש את הכלל הזה, אז כלל הזה. ולאף כל רואים שרוב הפוסקים לא סברו כמו השח בצורה כל כך נוקשה. כשזה מתחלק לשלוש סוגים של כאלו שלא סברו ככה. יש כאלו שלא סברו ככה, כיפשו אותו ואמרו, יש כללים לקיבלי, שהראשון שבהם זה רבי יונתן אייבשיץ בספר התומים, אומר, נכון, יש מושג כזה קיבלי, בעולם מוצאים לחברו, זה ראיה יותר מוכחת, אבל מה, הכוונה היא בטווח הדעות שמביא השולחן ערוך. כשהשולחן ערוך מביא דעה ויש שומרים, או השולחן אומר יש שומרים, כאן אתה יכול באמת, אתה צריך להתייחס לעולם הקיבלי. כשאתה מביא לי פתאום רזם, שולף לי אותו מתחת לשולחן, לסוגיה, כאילו, מה אתה מכניס לי אותו כאן לתמונה, הרמב"ן, הרמב"ם, עריף, בא השולחן ערוך, כולם פסקו כמו רבי עקיבא, פתאום אתה שולף לי את רבי טרפון מתחת לשולחן דרך הרזה. אז זה כלל שמאוד משקף, באמת התומים מאוד מאוד מצמצם את קיבלי. כן, השח מביא את קיבלי, אני לא ספרתי, אבל אני חושב מאוד פעמים, רוב הפוסקים האחרים מביאים אותו בטווח בין 10 ל-30. בסיטואציות מאוד מסוימות שהמחלוקת נשארה, מחלוקת בעין כזאת, שם באמת אומרים קיבלי. אני אגיד, הבעיה כאן מסוג, ואני אומר, זה מתודה אחת. מתודה השנייה אומרת, קיבלי זה באמת לא טענה שהם לומדים אותו. אם הוא יגיד אותה, אנחנו נצטרך להתמודד אותו בבית דין. אבל זה לא טענה שהבית דין צריך להגיד אותו בשבילו, זו טענה, אומר אותה גם התומים אומר את זה. יכול להיקרא כיוון שלישי, וזה כיוון מאוד מקובל לבתי דין היום, זה שיש טווח מסוים של סמכות שבית דין להכריע ממה שקורה לו הראש פשרה כעין דין, שזאת אומרת שהדין הוא לא מבורר, מותר לבית דין לעשות סוג של פשרה בדין גם בלי הסכמת הצדדים, כדי לסגור את הדיון הזה, כדי שהדין לא יצא רמאות, ולכן הרבה מאוד פעמים בקיבלי משתמשים במגמה הזאת. אני העיר הערה כאן ספציפית. אז מישהו שטען בקיבלי בזה שקצת הבית דין לוקח משהו שכביכול מגיע לו, לא מגיע לו כדי להגיע למצב הראשוני? אז בדרך כלל, אני אומר, עושים סוג של פרק דין. אומרים, בסדר, אנחנו לא יכולים להיכנס כאן להכרעה בסוגיה הזאת, אבל מכיוון שיש כאן ראיות מצטברות, אנחנו אומרים ששלושת רבעי, 90% יש שלם על זה. בסדר, 10% משאירים לקיבלי הזה במקרה כזה או אחר. עוד פעם, זה תלוי מה רמת הקיבלי. אני חושב שקיבלי כזה כמו השח שממש, זה למרות שזה מאוד מצוי. תראו את זה בכל אורחה של משפט, תראו בשח, תעשו חיפושים של קיבלי, אתם תראו שזה מלווה אותו מאוד. ואני אומר, כאן ספציפית, תראו, אורחה שחון אומר, לא, אי אפשר להגיד קיבלי ככה, למה אורחה שחון אומר את זה? אני כל פעם עקבי, אני חושב שהוא חושב כמו אטומים, שכשדעה לא מובד בשולחן ערוך, לא שולפים אותם בשום מקום. אבל זה מופיע אצלו כמה פעמים, אבל גם כי באמת יש הרבה שלא קיבלו את כל הקיבלי של השח, רק חלק מהם. רגע, כאן לדוגמה הוא לא קיבל. אני אגיד הערה שלמיד דעתי יש כאן שאלה באמת מה אמר רבי עקיבא. אם זו שאלה במה אין זה דוח מציאתו מידי עבירה, אז זה לא דיון בתביעה. אני לא יכול להוכיח שאתה חייב לי, אבל אתה חייב מדין השיב את הגזלה, יש לך מצווה ואתה צריך לקיים אותה. זאת אומרת, בדין, צריכים לתפות לבן אדם, לקיים את החיוב שלה. זה לא מצד דיני ממונות קלאסיים של תובע ונתבע, שהרעיון הבסיסי שהמציא לחברו עליו הראייה, זה כלל גדול בדין, כמו שקורא לזה הבית. גם היום, גם בבית המשפט זה כלל גדול בדין.
אף אחד לא מוציא ממישהו משהו בלי ראייה. לכן תמיד שווה להיות מוחזקים. זה נכון בכל שיטת משפט. למה? כי החזקה הכי בסיסית והכי יסודית בעולם היא שמה שאצלי שלי. זאת אומרת, מה שאני מחזיק, מה שאצלי בבית, מה שאצלי בבתיק, מה שאני מחזיק ביד, הוא שלי. כל הדיון כדי להוציא צריך להיכנס לעולם של ראיות, אי אפשר להיכנס לזה בלי זה. עכשיו השאלה עוד פעם, כמה צריך לאטום את הראיות? השח עם, עם המהלך שלו בקימני מאוד מאוד אוטם את הראיות, והחולקים עליו רוצים להגיד לא, זה יותר רחב. אני אומר כאן ספציפית, מה זאת אומרת? יש כאן מצווה מהתורה ישיר את הגזירה, אנחנו רוצים להכווין אותך לקיים את המצווה הזאת. זה לא קשור לעולם ההוצאת ממון, זה לא מוחזק. כן, אתה ידוע כגזלן, אתה יודע שגזלת, אתה רוצה לעשות תשובה. אז לכאורה לא צריך כאן להיכנס לזה. אני רציתי לגעת בסימן אחד, בסעיף אחד שמופיע בסימן שינוני, כולם הפנו אליו, שבעצם עוסק בשאלה כמה הבעלים צריכים לדעת שהחזירו להם את זה. זאת אומרת, אדם גונב, אדם גזל ממישהו עת, ואז הוא הולך ומחביא את זה מתחת ל... זה לא נעים, זה לא נעים להודות. וזה גם, יש שתי שיקולים של לעשות את זה, גם מצד לא להתבייש, וגם מצד לפעמים שלא יתבעו אותך יותר, זאת אומרת, אתה רוצה להיכנס להחזיר ולקיים את מה שהתורה חייבה אותך. אז באמת השולחן ערוך אומר ככה, הגונב חפץ מבית חברו והחזירו למקומו, ולא ידע הבעלים שהחזירו. אם ידוע הבעלים שנגנב מהם, אף על פי שהחזירו הגנב, לא נפטרו באחריותו עד שידוע הבעלים. כגון שימנה חפציו ימצא משלם. זאת אומרת, אם בן אדם יודע שנגנב לו ספר מסוים, והוא מסתובב איפה הספר שלי, איפה הספר שלי, לא עוזר שהחזרת לו את זה למדף. הוא צריך לדעת שהספר חזר למדף. אם אתה יודע שחזר למדף, הוא לא צריך לדעת איך הוא חזר, ומי החזיר אותו, ומה היה התהליך שזה עבר, אבל הוא צריך לדעת שהדבר הזה חזר. ועד שהוא לא יודע, אתה אחראי לחפץ. מה? אתה יכול להתקשר אליו מטלפון חסוי. אתה יכול לשלוח לו מכתב, אתה יכול כל מיני דרכים אנונימיות, אבל הוא צריך לדעת שזה חזר. עד אז אתה חייב באחריות של החפץ. ומי הוא כשמנעם נפטר, אבל בית שלא יודע בלי משהו שהחזירו, הם לא צריכים לדעת מה בדיוק קרה כאן. לפיכר גנב לו מאות והבליע לו בחשבון, נתנה בתוך כיסו, אם יודע מעניין המאות שלו יצא. זאת אומרת, הוא לא צריך לדעת שחזר לו הגזלה, הוא צריך לדעת שהגיע אליו הסכום הזה. הוא לא... פתאום, כן, בן אדם גנבו לו 1,000 שקל, עושה עסקה, אחת שנתיים, קיבל עוד 1,000 שקל, הוא לא יודע לקשר ביניהם. אבל הוא יודע שהגיע אליו 1,000 שקל? הוא יודע, אז גם כשהוא יודע זה מספיק. זאת אומרת, גם לא צריך לספר את הסיפור רקע של הגניבה, מספיק שהוא יודע שזה נכנס. אבל אם זרקן הכיסו שאין בו כלום, לא יצא וחייב אחריות הגזלה עד שיודיעו שהחזיר הכיס פלום. ואם לא יודע הבעלים שנגנב מהם, מיד כשהחזירה למקומה יצא, אף על פי שלא מנעו מהבעלים. וזה קשור עוד פעם, וזה בא מדיני האחריות. בגלל שגזלן יש לו אחריות לאונסים, אז אנחנו אומרים שאם הוא לא יודע, אז מבחינתנו הוא לא, האחריות התפוגגה ברגע שהחזרת את המצב לקדמותו. אם הוא יודע, אתה צריך לדעת שהוא בעצם יודע לחזור להיות אחראי על המוצר הזה. סתם אתן דוגמה, אם אדם היה ספר נורא עתיק, שמור במדפים שלו, לא יודע, טור דפוס ראשון וגנבת לו, והחזרת את המדף והוא לא יודע, אז הוא לא יודע שעכשיו הוא צריך להפעיל את ההזקה ולשמור על החפץ. אבל אם הוא לא יודע שגנבת לו והחזרת לו, אז הוא צריך לדעת שצריך להפעיל את ההזקה. כנראה הוא לא הפעיל את הקודם, אני צריך את הגנום, אבל בכל מקרה, אתה לא צריך לקחת אחריות על האונסים הבאים. אבל אם הוא לא יודע, אז אתה צריך לקחת אחריות, ולכן חשוב להגיד את זה. אז טוב, לא אקרא את זה לפני, אז תראו את הדוגמה של זה במעשות כאן, שהתייחסו לזה במציאות מסוימת. טוב, עכשיו אני אגע בתקנה אחת שהיא די מעניינת, והיא שלא לקבל גזלה מגזלן. טוב, עד עכשיו סיפרנו, צריך להחזיר, יש מצווה מהתורה, פתאום נוחדת לנו התוספת בשביעית, אומרת, הגזלן ושלווה מאותה ברבית, שעשו תשובה, והחזירו גזלן, כל המקבלים מהן, אין רוח אחראי נוחה ממנו. ואתם מה אומרים? גנבו לך את האוטו, שאתה לא צריך לקבל אותו חזרה. בכל הדין די תמוה. אז באמת, רבי יוחנן מתאר את ההשתלשויות של הדין הזה, ועוד מעט נראה איך הוא מצטמצם כמובן. כי הוא באמת קצת רדיקלי. אמר רבי יוחנן, בימי רבי נשנית משנה זו, כן, זה דין מאוחר יחסית לברייתות הקדומות שהם כל דיני גזלה. דתניא, מעשה באדם אחד שביקש לעשות תשובה. אמרה לו אשתו, ריקה, אם אתה עושה תשובה, אפילו אבנת אינו שלך. ונמנע ולא עשה תשובה. ואותה שאמרו הגזלנים מלווה בריבית, שהחזירו אין מקבלים מהם, ומקבל מהם אין רוח חיים נוחה עימם. בעצם יש רקע לדין הזה.
והרקע הזה הוא רקע די הגיוני אפילו, שאדם שיותר מדי שקוע בגזלה מה יקרה, הוא יחשוב רגע להחזיר את כל מה שיש לו, עבוד, יעבוד עליו עולמו. הוא לא יעשה את זה. בעצם זה, כמו שהאחרונים קוראים לזה, זה חלק מאותה תקנת השבים. כמו שאמרנו שעשו תקנה להחזיר ממון, עשו לבן אדם איזה תקנה. עכשיו השאלה מי זה הבן אדם ומה המרחב שאמרו לו לא להחזיר. אז אני אתקדם רגע לתוספת. לתוספת מביאים קושיה של רבנו תם. אומר רבנו תם, זה לא לפניו ולא לאחריו ולא דורו דווקא. זאת אומרת, רבי לא תיקן את התקנה הזאת לעולם, זה בכלל לא הלכה, זה היה איזשהו אירוע דרמטי, עשה סערה גדולה, בן אדם גילו שהוא רצה להיות צדיק ולא הצליח, ורבי אמר להם, בדור הזה, אל תקבלו גזלה. ככה מבין רבנו תם. למה הוא מבין את זה? מה הקושייה שעל הדין הזה המאוד חזקה, שגורר אותו להבין ככה? משום מעשה שם, ולא לדורות הבאים, דעה, מעשים בכל יום שיקבלים מן הגזלנים. ודנים דגני גזלות, כי ההוא דגזל פנדה לתור לקמל, והוא נרשה דגנב ספרה, והרואה ידי פרקם הזה במציע, ונסחה דרבי אבא. בקיצור, אומר רבנו תם, מה אתם מספרים לי את ההלכה הזאת? כל הגמרא מלאה בהחזרות של גזלות, ולא רק שמחזרים גזלה, עושים את זה בכפייה, כאילו מה, איך אפשר להגיד שהדין הזה קיים? התירוץ של רבנו תם, טוב, זה דין זמני, זה היה איזה דרמה של אירוע מסוים, רבי תיקן באזור ובמרחב את התקנה הזאת, זה לא דין שקיים לו. לעומת רבנו תם, רי אומר, ומתנית לא, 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 אבל, אבל אלה מפרח, דלא תיקן רבי דן מקבלים, אלה מאותם בני אדם שרוב יזכן ומחייתם מכך. אומר רי, בוא נדאג רגע בסיפור, מה הסיפור הזה מספר? לא נדבר על בן אדם שגזל משהו קטן ולא החזיר, או גזל שתפסנו אותו וזה, אלא בן אדם שהוא רוב יזכו בזכך, והיו נזלים בגזל וריבית, ומתפרסים בכך כל ימיהם, ובעצם הסיטואציה הזאת של אותו אחד שאשתו אומרת לו, אתה לא יכול לחזור בתשובה. כי הדרך היחידה שגזלן כזה לחזור בתשובה מהי? שימחלו לו. אז באמת עליו תקרא את התקנה הזאת, אבל סתם גזל פשוט, אדם שהוא לא כולו שקוע בגזל וכל חייו תלויים בגזל, לא תשייך בכל הדין הזה. זה בעצם החידוש של רי. הרמב״ם אומר כיוון אחר, גם הוא בעצם, אפשר להניח מקשה את הקושיה של רבנו תם, רק רגע, איך הדין הזה מסתדר עם כל הלכות גזלות? הוא אומר ככה, כל הגוזל את חברו של פריטה כאילו נותן נשמתו ממנו. זאת אומרת שהוא פותח כאן את עולם הנפשות שדיברנו עליו בהתחלה. יכול לחבר את הדין שלא צריך להחזיר עם דין הזה, זה דין תמוה, אבל כי כן הולכות כל בצע, בצע את נפש בעליו ייקח, ואף על פי כן, אם לא הייתה הגזלה קיימת ורצה הגזל לעשות תשובה, הוא בא מאליו והחזיר את דמי הגזלה, תלכנת חכמים שאין מקבלים ממנו אלא עוזרים אותו ומוכלים לו כדי לקרב הדרך הישרה אל השווים. יכול לקבל מלדני הגזלה, אין רוח חיינו חיינו. כאילו בעצם מה אומר הרמב״ם? באמת עולם הגזלה זה, זה דבר מאוד חמור מאוד. אבל יש לנו כאן שתי סיטואציות. א', כל הגזלה כבר לא קיימת. זאת אומרת, אין לו פה מה להחזיר את החפץ, זה רק מחזיר את השווים. ודבר שני, זה אפשר לדייק מהגמרא שדילגתי עליה, תסתכלו למעלה, גם שם רואים שיש חלוקה כזאת בין חפץ לממון. ודבר שני, הוא אומר, מדובר שהוא בא לעשות תשובה מעצמו, כי לפחות ככה אפשר להבין מדבר הרמב״ם, ככה הראש מפורש אומר, וככה מגיד משנה אומר, מבין ברמב״ם. למה בכל הסיפור בגמרא הזה? אז בכל הסיפורים בגמרא הזה, כשבבית דין, בן אדם תבע אותם בית דין, אז זה נגמר. זאת אומרת, הקלה הזאת המיוחדת באה לאיזה מישהו שעושה תשובה. כן, בא ראש המאפיה, הולך לעשות תשובה, הולך לרב, אומר לו, אני רוצה לעשות תשובה, תעשה לי תשובה. אומרים, כאן נאמר הדין הזה, אנחנו רוצים לתת לו, להצליח לעמוד בזה. אז עושים לו תהליך, כן, עושים לו תספורת, מה שקוראים היום, זה לא בהקשר של גנבים, אבל בהקשר של חובות גדולים, עושים לו תספורת לגזלה, ובגלל זה בעצם מה שקורה כאן. המגיד משנה אומר דין אחר, מבין את זה קצת אחרת, אומר, אפשר שרמה זה, זירה, ההתחלה זה בעצם מה שאמרתי, שדיוק ברמבה כמו הראש, ולי נראה שאף על פי שאמרו המקבל אין רוח חיים נוחה ממנו, אם רוצה לקבל ולקוף את הגזל בדין, הם נזקקים. זאת אומרת, אומר הרב הגיוני, שבכלל כל הדין הזה זה דין עצה טובה כמה שמלה. זה לצדיקים שגנבו מהם, זאת אומרת, לא יודע אם גנבו ממנו, גנבו ממך איזה משהו, אפילו שווה 1,000 שקל, עברו 20 שנה. אומר לך, תקשיב, בן אדם שגנב ממך, תפסנו אותו, רוצה לחזור בתשובה. תמחה לו. ואז אומרים לו, אם לא תמחה לו, אז רוח חיים נוחה ממך, אבל אם אתה יתבע בבית דין, אז בית דין צריכים לדון, כאילו אין, זה לא תספורת, זה לא שבית דין עשה תספורת. עכשיו זה החידוש של המגיד שלי, אני אומר, זה לא שברור מכולם שזה הדין, אבל די ברור שהדין הזה באמת מצומצם
לעוד פעם, למקרה שהוא עושה תשובה מעצמו, ואני אומר, השולחן ערוך אימץ כאן כמעט את כל הצמצומים. זאת אומרת, גם אדם שבא לעשות תשובה מעצמו, גם דווקא הוא גזלן גדול, ולא גזלן קטן, זה לא מישהו שגנב משהו קטן, אלא באמת יש כאן איזשהו תקנה למישהו שהוא שקוע בגניבה, וגם את, את הדין של... כן, אני אומר, גם את החוזר מעצמו, גם גזן קבוע, כן, זה שתי הדינים העיקריים. כן, וגם החפץ, שזה פשוט פשט הגמר. מה שרואים, הבאתי לכם כאן האחרונים, שבאמת מצמצמים קצת את זה לאחור. זאת אומרת, אומר השח ככה, אין לקדמים בו, וכתב ספר חסידים, סימן תו תו ריש פי זין, דווקא כשהמגזל אין חייב לאחרים, אבל אם הנגזל חייב לאחרים, אין לו מה לפרוע, יש לקבל כדי שיפרע לבעלים חובות שלו. זאת אומרת, יש כאן, זה בעצם, עוד פעם, זה, אני מבין גם מהשח הזה, הבנה דומה קצת למגיד משנה, שזה בעצם בקשה למחול. תהיו צדיקים ותמחלו. אבל אם המחילה שלך עכשיו תפגע במישהו אחר, כי אתה חייב לו הרבה שנים כסף, ואתה תלוי בהשבת הגזלה הזאת, אז מי שמחה למחול? זה חוב שאתה חייב לאחרים, ולכן במקרה כזה כן טובים את זה. מה שהבאתי לכם כאן בשוט משפטי ארץ, אני לא אכנס אליו, זה שמקרה מסוים שרצו להגיד, רק רגע, לפי מה ההבדל בין הרמב״ם לשולחן ערוך? שיטה טרי, האם צריך שזה גזלן גדול או לא? זאת אומרת, האם אדם שגנב משהו קטן גם נכנס בתוך הדין הזה או לא? זאת אומרת, אדם גנב משהו קטן ואחרי כמה, או גנב לא משהו קטן, גנב פעם אחת, לא גנב מצוי כמו אותו סיפור שכל הרכוש שלך, והוא בא לחזור בתשובה. אז בעצם לפי הרמב״ם, גם כאן נמצא התקנה הזאת, או הרצון הזה, שאין רוח חיים לא חיים, ולפי השולחן ערוך לא, אז יש כאן איזו סיטואציה שבא ואמרו שאולי במקרה כזה אפשר לסמוך גם על התקנה הזאת, במקרה מסוים שאנשים לא מצליחים למצוא דרך להחזיר את זה. כן. עכשיו נגיע רק לנושא, נגיע לנושא האחרון. זה באמת השאלה מאוד מפורסם, שאנשים אומרים, טוב, אז תיתן לי צדקה, כן, בן אדם בא לחזור בתשובה, אומרים לו, טוב, נגזלת, תחזיר צדקה. אז אלף כל, אני אומר, אין לזה מקור. מה המקור שקצת אולי אפשר להבין את זה ממנו? זה הדברים האלו של השולחן ערוך כאן. הרועים והגעים והאים והמוחסין תשובתם קשה מפני שגזלו את הרבים ואין יודעים אם יחזירו. לפיכך יעשו בצורכי רבים כגון בורות שכינו מהרות. כן, אז לכאורה מה אומר השולחן ערוך? הנה, לכאורה האדם שגזל מרבים ואין לו למי להחזיר, אז מה הוא עושה עם זה? צדקה. לא, אז לא כתוב כאן צדקה. מה כתוב כאן? בורות שכינו מהרות. מה זה בורות שכינו מהרות? אני קורא לכם מהסיכום פה של פתח חושן, אבל גם זה מבוסס על האחרונים. ועל ידי שעשה צורכי רבים, ינה בהם גם הנגזל. בורות שולחן כתב שעל ידי שעשה צורכי רבים, יסבב השם שהנגזלים והשם ינו ממנו. זאת אומרת, לעשות בורות שכינו מהרות זה לא לתת כסף לצדקה. לא אמרו כאן לתת לעניים של העיר, לא אמרו כל דבר אחר. אמרו משהו שבעצם כל תושבי העיר השתמשו בו. תחפור בו מים וכל אחד מהתושבים משתה מהמים האלו, אז בעצם החזרת את הכסף הזה לרבים. אני אומר, הסיטואציה שגזל מרבים הוא דבר מצוי, ואפילו לצערי אני חושב שהוא מצוי יותר, לצערי הוא מצוי יותר פעמים מגזל יחיד. אנשים יותר קל להם מה שיש ביטוי כזה נקרא הכיס העמוק. כן, זוכר שפעם היינו באיזה פאנל דיון, והיה שם איזה עורך דין, והיה שם דיון על איזה תביעות נזיקין, אז הוא כזה, איזה סיטואציה שתבואי מיליונים, איזה מועצה או משהו, אז הוא אומר, מה זאת אומרת, המועצה זה כיס עמוק, וזה, הנה, הצלנו את המשפחה המסכנה שנפגעה מהאירוע הזה. אבל התודעה שההלכה היא בדיוק הפוכה, לגנוב ממועצה זה לגנוב מכל תושבי המועצה. אז לא צריך להתייחס לזה שיש כאן המון כסף בכיס הזה, כן, הממשלה, המועצה, הבית ספר, המוסד, כאילו מין תודעה כזאת שרבים יש להם הרבה כסף. כן, אני אומר, אם אדם גוזל מהישיבה משהו, כן, אדם הלך וגזל מהחדר אוכל משהו, זה הסיטואציה דומה, אדם גוזל מרבים. מוסד יותר קל, אתה יכול להגיד, טוב, אני אתן למזכירות. אני אדאג שיעביר כסף למזכירות, אבל כמובן, וגם כאן, כמו שראיתי בחברה, מה קורה עם בעלים משתנים? כן, אחרי 20 שנה חזרתי בתשובה, זה כבר האנשים שגזלת מהם הם בכל מקום, שאלה אם צריך להתרחם עד לשם, אבל ודאי שבציבור זה קיים. בכל מקרה, אז באמת הטעם זה לא צדקה, אלא באמת שיהנו מזה. כן, ואחד מהדוגמאות זה באהבת חסד, כן, ספר של החפץ חיים, בואו נקרא את הפתח חושן ברצף ואז נסיים. אומר ככה, ברוך השולחן כתב שעל ידי שעשה צורכי רבים, סביר השם שהנגזלים והירושים ייהנו מהם, כפי ערך גזלתו וימחלו. ואבל יותר מסיים למין השם, אומרים כאילו, זה באמת אין דרך להחזיר, אבל הקדוש ברוך הוא יעזור שאתה תחזיר את זה בסוף בעקיפין.
וגם רם, והגמרא אמרו צריכי רבים, היינו בורות שכינו יערות לצורכי רבים. ובאהבת חסד, כן, אהבת חסד זה ספר נפלא של החפץ חיים, שעסק בהלכות הלוואה וכל מיני נמונות אחרים גם, כתב בשם השלד, הוא הדין שיכול לנדל ספרים לבית המדרש. כן, הוא אומר, כולם באים לבית המדרש, לומדים מהספרים, אז ככה זה מגיע לרבים. זהו, זו שאלה גדולה אם באמת זה גם יעזור. שני, דווקא היום נשים לבית המדרש, אז אולי זה מאזן. מה יש? היום הגיעו נשים לבית המדרש, אז זה מאזן את ה... אתה אומר שפעם אולי הם לא נהנו, אולי הם נהנו כשהבנים שלהם למדו, אבל הילדים שלהם... אבל באים שיש לך להתחיל... אז אני לא יודע, בית המדרש יכול לעזור, למרות שאתה לא יודע פעם איפה אדם גזל ומה היה הקשר, אבל אני אומר, נגיד ככה, יש בימינו גם צד אחר, המון חברות מבוגדות, בקופה וזה, אחרי שימינו יותר קל להחזיר לרבים. זאת אומרת, תגזול מהיישוב, אז יש כאן ליישוב מזכירות, אני בטוח יש להם דרך לקלוט כספים... כל כסף הם צריכים להגיד מאיפה הוא הגיע בשביל שלו. יכול להגיד שזה תרומה, אני לא חושב שיש להם בעיה. יש מקום שבעתי גם לקבל תרומות. לא יודע, אבל אני אומר, הרבה פעמים דווקא המצב המסחרי, הכלכלי שימינו מאוד מאוגד, והכל נורא עם חשבונות בנק ציבורי, כאילו זה אני לא אומר. אני חושב שוודאי לשם צריך ללכת. אדם שגונב מהיישוב, צריך קודם כל למצוא דרך להחזיר ליישוב. אחר כך מגיעים לסיטואציה הזאת. בכל מקרה, וכתב רשות יגאות משה חושנית בצימן פחת, שמכל מקום לא ייתן בתורת צדקה ויחזיר כולו כתבו ויכבדו אותו על כך. כן, יגאות משה כאן לא אמר את מה שרציתי להגיד קודם, שצדקה אין למקום, אלא רצה להגיד להפך. אחרת, שכאילו, אם הסיבה היא כדי לגרום לאנשים לענות, אל תעשה מזה... כן, אדם שנותן צדקה, יש לו, השם שלו ניכר עליה, אז הוא אומר, אל תעשה את זה בצורה של צדקה, אלא תשתדל לעשות את זה בצורה שלא יהיה לך רווחים ממנו. כן, אם דיברתי על לתת תרומה ליישוב, ונותנים לך טופס 17 ואתה מזכה אותו במס, אז אל תזכה אותו במס, כדי שזה יהיה באמת השווה מדין גזל ולא מדין תרומה. בסדר, במילים אחרות, טוב, אני לא אקרא את ההמשך, כי נעצור כאן, אבל בהמשך הוא ממש אומר ככה, שאין שום סברה לתת את זה לצדקה, וצריך באמת להשקיע בזה, ואני אומר, זה משהו שגם חשוב כאן עוד פעם להבין את ה... שגזל זה ממש צריך את הודעה, זה לא שלך, זה שייך לו. לא יעזור שתיתן עכשיו, תעשה צדקה למלא עניים, עדיין האיסור הזה רובץ עליך. החזרה בתשובה של זה להחזיר לו ושהוא ימחל לך, ועוד פעם, כפי שראינו כאן, יש עניין למחול, יש עניין להגיע למצב שאנשים מצליחים לתקן את הגזל, מצד שני, התודעה של הגזלן צריכה להיות, אני צריך לעשות הכל כדי להשקיע בעצם להחזיר את זה לבעלים. אז זה עוד כן הנושא הזה.